טוב, אז חברים, אני ויובל חוצים את המושב שלנו, חלק 4. אחר הכלב, אני קצת מרגיש שאנחנו צריכים לחזור, אבל אנחנו לא נשברים, נכון יובל? רק אומר, אנחנו יכולים לחזור, אבל אנחנו לא נשבר. אוקיי, קדימה, בוא. אנחנו עושים עצירה במכולת, אני רעב. אני רעב. חמור עליי. שזה דם. זה דם. זה בצחוק, כן? זה היה אצבע אחרת, כן, זה היה בצחוק. בוא נריח. אוקיי, רן. מה? לך, תתקע. מה זה? עלי שתתחק מזה. והגענו רק פתאום הוא רדף אחרינו. הנה בית כנסת. אחרי הילד הזה. מסכן. הגענו לבית כנסת, ומה שהמכולת שמה. אבל מה זה הבית הזה? אתם רוצים שנבדוק? בית כנסת. בית כנסת כפר תות. זה אומר, אל תגיד. טוב, אתה יודע שפעם... בית כנסת כפר אביב. כפר אביב. פעם חניתי כאן, כזה, ופתאום הייתה אזעקה. וופ, וופ. זוכר שבאתי לך? I'm a pancake. דווקא, לא צריך להגיד לך. יובל, אנחנו קופצים, ואנחנו נכנסים בדיוק למכולת. אתה רוצה לראות? 3. הופה. וואו, יובל, זה עבד. זה עבד. יאללה, בוא. זה עבד. תפוחים. קונים. מה נחמה? לא נקנה עכשיו מה נחמה, אין לנו מה לעשות איתה. אבל אתה יודע מה כן, יש לנו מה לעשות. אבל זה גדול, לא? כן, זה גדול. טוב, אני אחזיר להורים שלי. אני אחזיר. קיבלי כך 2. 2 וניקח קינדר, אתה אומר? בוא, אנחנו הולכים לצאת עם סכרת, אני אומר לך. קח טרופית, 2 טרופיות. טוב, שתעשו לי לצלם, אז נשנה לחזור לכם. טוב, אז חברים, אני ויובל הולכים לחפש לי מקום לשבת בו. אז כן, יאללה ביי.